ילד שכלוא בגוף של גרוש פלוס 2 והגישה שהוא לא ראה כבר כ5 שנים, המורה שלו. כן, גבירותיי ורבותיי, המורה והמחנכת של עומר אדם, סמדר לישינסקי! מה אתם עושים? הבאת אותה? הנה המורה שלך, עומר. איפה אתה? איפה אתה? כל הבית ספר מחפש אותך, המנהל קרוע לך טילים. תגיד לי, עומר, בואי נחת. בואי נה, עומר. עומר, נו. בסדר, זה לא אני, מה? כל הזמן עומר. סליחה, עומר, אתה תדבר כשאני אגיד לך לדבר. דבר. בסדר, עומר, היא למדה מילה. תגיד, אתה לא מתבייש? איפה אתה? כל הבית ספר מחפש אותך. בסדר, אבל את שחררת אותי, אמרתי ללכת הבית להתגלח. זה היה כיתה ב'. סמדר, תחבקי אותו. כן. חבק אותו, 2 סטירות אני אתן לו. עבודה אחת הייתה לו השנה לעשות. רק עבודה אחת בלשון, וגם בה הוא קיבל 40. ידעתי שלא הייתי צריך לתת לגיספן להכין לי את העבודה. ספר לי סיפורים, אתה מבין? ספר לי סיפורים שהוא חולה במיטה, ואז אני פותחת ערוץ 24 והוא באולפן השקוף. זה שקוף, אידיוט, רואים אותך. בוא נעשה חתיכת סיפור. עומר, תשמע, היא אומרת דברים מאוד מדאיגים. למה אתה לא מגיע לבית ספר? לא, זה רק לשיעור חינוך מיני הוא מגיע. יפה, אתה מתעניין בנושא. לא, אני המורה, השבור. עומר. מה אומר? מה עשיתי עכשיו? מה אומר? עומר, די, נו שנייה, בוא, היא צודקת, מוזיקה זה לא הכל. אולי כדאי שתקדיש את הזמן גם ללימודים. איזה שבור אתה, אני לומד בהופעות, מה קרה לך? קבל. -6 מכפיל ב2, זוכר 5 ופתח סוגריים, X בתוכו, אני נכשל בדוק. מה אתם מעודדים אותו? סליחה, אתם אשמים בדיוק כמוהו. סמדר, תנשקי אותו. תנשק אותו? אני רוצה עכשיו אישור מההורים על כל החיסורים שלך. עכשיו! זהו, זה כל יש כזה. זעקת אמת. יש לי אישור, יש לי פה אישור. תוציא את האישורים, קדימה, עכשיו. הבאתי אישור, הבאתי לך כבר. קדימה, אני רוצה לראות את האישור מההורים. יאללה, תן לה את האישור. חצוף. מה זה? היה לי מה פה זה? רגע איזה אישור שהבאתי מה זה כל זה? שנייה. מה זה, עומר? מה? זה היה מההופעה אתמול. מה, זה מה שהרווחת אתמול בהופעה? היה ערב חלש. בוא נעשה חתיכת סכום. כן. קודם כל, זה מוחרם, וזה נשאר אצלי עד סוף השנה, לפחות. סמדר, זה לא בסדר. סליחה, זה יותר ממה שאני עושה לשנה, אוקיי, ירון? מה, רציני? אז אמורה, בואי תעבדי אצלי בתור זמרת ליווי. מה? ולוותר על עבודת הקודש והשליחות שבגידול דור העתיד של המדינה? זה 10 ללילה. קח אותי, אדם. אמרת לקרוא את החומר, היה לי ל"ג בעומר, 6 חתונות, 1 בריתה. זה לא אכפת לי מותק, כי יש מחר מתכונת, ואני את החומר מכירה. אני רוצה לראות את ההורים. לשמה אנחנו עוד לא מכירים, קודם נראה אם זה נכון מה שכתוב בשירותים. זרמי איתי, אל תתביישי, זה יירשם בתיק אישי, יש לי עיניים בגן. גם לאייל גולן. אני לא רוצה להיות שוטרת, דקה איתי את משתחררת, הזהרתי אותך